אז אשתי קיבלה קורונה, אוקיי? אני עם שלושה בנים, בבית שבוע וחצי, היא במיטה למעלה, יש לנו בית שתי קומות, היא במיטה למעלה, יושבת כל היום נטפליקס במצב פיתה, אוקיי? עכשיו, הילדים ראו אותי, נגיד, היא נדבקה וקיבלנו את התשובה ביום חמישי, ביום שישי בבוקר, סליחה, יום שישי בבוקר קיבלנו את התשובה שהיא חיובית לקורונה, ואז אני התחלתי לפרפר בבית, וזה ארוחת שישי, אצלנו ארוחת שישי זה ארוחת שישי, אוקיי, אבא מקדש וכל זה, אנחנו מקפידים על זה, וארוחת שישי בלי אמא, הילדים ראו אותי גם מגיש, גם מפנה, הם נבהלו. האורן התחיל לבכות, הוא חשב אמא הלכה, אמא ברחה. אמא לא, אמא, אמא חולה, אין אמא, אין אמא. הייתי צריך לעשות פייסטיים עם אמא, מחזיקה את העיתון של היום, לראות שהיא לא ברחה והיא במיטה, באמת, זה... אני אומר לכם, אני ניקיתי שירותים כל כך, הם לא יודעים להשתין, המפגרים האלה, באמת, אני אומר לכם, יש לי ילדים שלא יודעים להשתין, לא יודע, אני הולך לשירותים ככה, אני יוצא לו ככה, מה אתה, איך הגעת, איך הגעת לשם, איך, אני רואה, מה, זה לא עובד ככה, אני אומר לך, אני ראיתי את הבולבול שלך מהיום הראשון, הוא לא אף פעם הולך ככה, אתה פה ככה, דינג הולך ככה, אני כל שעה ניקיתי את השירותים, נשבע לכם, היה לי כבר כזה שלט, כמו במשרדים, יוסי, שעה 4:38, אחמש, אלה, אני באמת... זה גמר אותי, גמר אותי. עכשיו, הכי שנאה היה, הכי כאב היה, אני הגשתי לאשתי ארוחות, 4 פעמים ביום ארוחות, וקפה, ותה, וארוחה בה, והשקעתי את הנשמה שלי, למה, אהבת חיי היה הדבר הזה, ואני אומר, באמת, אני לא רומנטיקה, אני יודע מה, אבל כשהייתה גמורה, זה כאב לי, למה היה הנשמה שלי, אז כל ארוחה הגשתי לה, צלחתתי, עשית את זה יפה, וכשאני נכנסתי כמו איזה בטלר עם ה... האושר שהיה לה בעיניים, לראות אותי עובד ולשמוע את הצרחות של הילדים, מעולם לא סיפקתי אותה ככה במיטה, כמו שנכנסתי עם המגש. ועם המבקרת כזאת. זה הקפסולה הסגולה. כן, אייכמן, זה הקפסולה הסגולה, אוקיי? אני רוצה... עכשיו, אני לא, עכשיו, הדבר שהכי עצבן אותי זה שבשבוע הזה שאשתי הייתה עם קורונה, לשני הילדים שלי בזום החליטו לעשות ניסויים. ניסויים! אוקיי? עכשיו, זה המורות, מה אכפת להם? ניסויים בזום, הם לא מנקות אחריהם. עכשיו, אני צריך לנקות אחרי הניסויים. בוא נעשה ניסוי עם קמח וצבע מאכל. בואי, לא נעשה צבע מאכל וקמח, אוקיי? אין לנו עבודה, אין לנו מלכה בבית. מי ינקה את זה? אני גר, עכשיו אני אנקה את זה? וגם הילדים, עם כל הכבוד, הילדים לא באמת מעניין אותם, הם לא, תלמדי אותם בזום משהו שהם, הם לא, הם כל המשחקים המונגס, אני אומר לך, הם כל המשחקים המונגס, והם חטטים באף ואוכלים, אני רואה אותם, זה לא, בוא נגיד ככה, זה דור שלא יצא ממנו פרס נובל, אני רואה את זה מגיע, אוקיי? זה לא יהיה דור שיצא ממנו פרס נובל, תלמדי אותם לקרוא, הם מסמסים לי, אבא, מתי אתה חוזר הביתה? 4 שגיאות פייקוס, תלמדי אותם לקרוא בזום, מה קורה לכם?